התרגשתי מאוד לשמוע שהנשיא החליט להעניק עוד גבורה לשלושת הגיבורים שלנו שהצליחו להסתובב בעזה חופשיים, ואני שמחה להגיע לכאן ולהזכיר שוב את הגיבורים, שלושת הגיבורים, בעיקר בזכות יותם שאני נמצאת כאן. ועכשיו אנחנו ערב ליל הסדר ועדיין החטופים שם ועדיין... אני לא רואה שאני חוגגת את החופש, אנחנו עבדים, היינו, וכרגע אני מרגישה שעדיין אני איפשהו בעזה. עד שכולם לא יחזרו, אין ניצחון. ואי אפשר לחגוג שחרור. מילה שלך לסיום, כמה מילים למי שעל יותם, על הנכד שלך. הנכד שלי, אני מחבקת אותו, נמצא כל יום איתי. אני עודדת שרשרת שעשו לכבודו. ואני גאה בו, אני גאה בו, ואני מייצגת אותו בכל הזדמנות שיש, והוא יישאר איתי עד סוף ימיי.